ואני צריכה כאן אנחנו נותנים את המסף של בעוד שלנו. הפעם אנחנו משחקים סלידר יו. מצטערים, יש לי טיפה לאגים, זה הסקין שלי, מי שלא יודע, אם אתה לא קצקן אתה יכול לבחור סקין. את זה אני רוצה עכשיו לקחת. אז כן, בכל הסקינים האלה שמעו לך, אז יאללה, בוא נתחיל. אוקיי, יש לי קצת לאגים. אוי לא. ואגב, יש כזה גם משחק באייפד, אם אתם תורידו אותו. יהיה לכם קצת קשה לשחק, אז תורידו משהו עם קולו ויש אגרו. אני ארשום לכם את השם של זה בזה, בדיסקריפשן. יאללה. אגב, אם אתם יודעים, ספיד זה רווח. לא! הרג אותי. אגב, אם אתם תלחצו פה, זה ירשם אתכם לערוץ שלי. אני מקווה שתתנו לי סאבסקרייבים ולייקים. בוא נראה. פה מקום ראשון אנחנו בחיים לא נהיה. בסרטון הזה לפחות לא נהיה. אוו. יש לנו מיקרופון נקי. זה במקום ראשון. זה פופ. אומייגאד, לא, שיט, התחילו לי להגיד. יכול להיות. בזכות מי שהרג את פופ. נהייתי בסדר. די אותו. אנחנו עוד עלינו על הלוח. אם אנחנו נעלה על הלוח מבחינתי זה יסי, כי אני גרוע. אני די טוב בזה, כי ביי בדבר לא פה. שרואים גם אני לא הכי טובה. יש לי כמה טובים כאן. אני לא על הלוח כמובן, אבל אני די טוב. לא! לא! נו באמת, איזה חרא. טוב, תודה רבה שתביאו לי, תנו לייק, סאבסקרייב.